סובס, דף עין טס, השום מתחיל בעזרת השם, 2.5 שורות האחרונות של הדף הקודם בנקודותיים. מביאה גימורי האיץ, הייתה אישה אלמנה שהתכוננה להינשא לבעלה, אבל היא לא רצתה שהבעל ישלוט על הנכסים שלה, נכסי מילוג, יאכל את הפירות, היא מתאמות, הוא יירש אותה. אז מה היא עשתה? דבוידת אברכינו לנכסי מגברי, היא רצתה להעלים את הנכסים ממנו, כסבתינו לברטו, אז היא הלכה, וכתבה שטר שנותנת את כל הנכסים שלה מתנה לביתה. אומר רשי, והודיע לעדים שאין מתנה זו מתנה אלא כל מטרתה להבריח, ולא שתזכה במבט אם תתלמן או תתגרש מבעלה, אלא אז היא תבוא ותיקח את הנכסים בחזרה. למעשה תויספס מקשים על רשי שאם מדובר שהיא מפורש הודיע כך לעדים, אז מה הדיון בכלל? ואיך ייתכן שעוד מעט נראה שיש כאלה שטענו שהמתנה כן מתנה? אומר תויספס דלא יאמרו מידי, היא לא אמרה כלום, אלא גילו מילסה בעל מייקה, זה ברור לכולם שהעניין הוא שהיא עשתה זאת כדי להבריח מבעלה, ולאהב את דבורים שבלב שאינם דבורים, כי כאן זה ניכר הדבר שהיא לא התכוונה רק להבריח, כי בדיוק היא לא הולכת לקחת את כל הנכסים שלה כמו שנראה לאלון, ולכן היא הדיון כאן. תויספס שריד קם בצד, הוא טועם באמת שייתכן שנפלה טעות סופר ברשי, ורשי כתב ולא הודיע לעדים, כי אם הודיע לעדים אין דיון, רק הסופר הפיל את המילה נוי ונשאר והודיעו לעדים. על קופונים ניסבו היא התחתנה עם איתם בעלה אחר כך, והיא גרשו התגרשה מבעלה. עשוי לקמיד הרב נחמן, היא באה לפני רב נחמן לתבוע את ביתה שתחזיר את כל הנכוסים, והבת לעומתה הוציאה שטר מתונה שכל הנכוסים ניתנו לה מתנה. לקח רב נחמן, קרא רב נחמן לשטור, הוא קרא את השטר, שוודאי ששייך לאמא. עוזל רב עונו לקמיד המרוקווה, שהוא היה אב בזן, אומר לי חזימה נחמן חקלוי, נחמן החקלאי, שהוא לא יודע בו כבדינים. איך המקרא שטור דין שהוא קורא השטרות שמתונה? אומר לי, אמר לו מרוקווה, אימלי איזי גוף דוב דייך, ואיזי, יש שום שכוונה חברי, יש שום שכוונה, אמור לי איפה, מה היה המעשה? אומר לי, אוכל ואוכל אבה. אומר לי, שטר מברחס כאמרס, שטר מברחס שכל השטר היה כדי להבריח את הנכוסים מבעלה. אוכי, אומר רבי חני, לא יברידי, אומר שמואל. מוירה או אירוי אני, קיבלת רשות מהריש גלוסה לדון דינים, והוא לא נותן רשות אלא לבוקי בדובו. ואני אומר, אם יובו ישטר מברחס ליודי, אקרוענו. דהיינו, אם המקל המתון רוצה להחזיק בנכוסים על פי השטר, הוא לא רוצה להחזיר זאת לנויסן, אני אקרא אותו. ולכן הוא צודק רב נחמן שהוא קרא את השטר. מעשה הגיבור עוד מתקשה, כמו שרשי מציין, אם כך, למה זה הועיל להבריח את הנכוסים מבעלה, אם באמת הנכוסים נשארו בזכות האישה? עוד מעט נראה. אומר לרובן הרב נחמן, תאים ממאי אמר שמואל שהוא יקרא שטר מברחס, דלא ישובי כי ניש נפשי ולא להכינה. כי יש אומדנה ברורה, שאדם לא הולך לקחת את כל הנכוסים שלו, ולתת זאת לאחרים ולא להשאיר לעצמו כלום. אז ודאי שכל המטרה הייתה להבריח. אבל אפשר לומר, אנא מילה בנויס בלהכרינה, שנותן מתנה לאדם נוכרי. אבל לברטה, כאן במעשה שלנו שאתה קראת את השטר, היא נתנה זאת לביתה. יהיב, אז אולי אמת לביתה, היא נותנת את זה מתנה חלוטה. ענה לו רב נחמן, אפילו לא במוקם ברטו, נפשו עדיף לו. ודאי שהיא עצמה עדיפה על ביתה, ולא הולכת להסתלק לגמרי מכל הנכוסים. אז ברור לנו שהתכוונה רק להבריח. מייס ולמד מברייסה, הרויצה שתבריח נכוסה או מביילו, כיצד יהיו איסו כויסבת שטר פסים לאחרים, דיבר רב שם גמליאל. היא באמת כותבת שטר פס, אין לנו שטר פיוסים. אני מפייס את אדם, אני רוצה לעשות איתך שטר, שהשטר לא יהיה רציני, אחר כך תחזיר את הנכוסים אם אני אתגרש, או שאני אתלמד, תחזיר את הנכוסים, וזה מועיל. אבל וכחוי מועמרים, וככה לא, חלוכה כרבים, רוצו זה שקיבל את השטר, מצחק בו. הוא אומר, נתת שטר, אני נשאר עם הנכוסים. איך יכולה להגן על עצמה? עד שתכתוב לו בשטר המתונה, שנותן את זה מהיום, ולכשארצה. דהיינו שהיא אומרת שאני ארצה במתנה, אז המתנה תחול למפרע מהיום. ולכן אומר רשי, אם בעל יזכות הבעל, אז היא תאמר, אני רוצה המתנה, ואז למפרע לזה שוקבל מעל את המתנה. ואם זה שנכתב בשטר הוא רוצה לזכות, אז היא תאמר, אני לא רוצה. אז למעשה מפורשים מתמאים, אז למעשה היא נשארת המעשה תקועה, כי מה שהיא תאמר, אז היא ילך לשני. המפורשים מתקשים בזה. הקופתים באו רואים בשטח חכמים תעמד הקוס ולאוכה, או לא יקוס ולאוכה, כאן הניעו לא יקויח, וטיובת על שמואל. או נהג עם אורי, אומר רב זיר לא יקשה. או בכולה, מתי שמואל אמר שהוא לא קנה זה שיקבל את השטר הזה? באופן שהיא כתבה את כל הנכוסים, אז בזה אנחנו אומרים שהיא לא שירה לעצמה כלום, אם היא תתגרש היא תישאר בלי כלום, ודאי שלא, ענן סדה שהיא לא התקנה מתנה אמיתית.
או, הברייס הזו מדברת במקצוס או רק חלק מהנכסים. אז בזה רוצה מצחק בו. שואלת הגימור עכשיו על עצם העניין, והיא לא יקנינו אלוהיקי, אך זה נשאר ברשות האישה. נקנינו בעל, אז למה באמת זה לא הולך לבעל? איך זה עוזר בכלל כל האברוכה? אומר הבאי, למד בשיעור הקודם שרב שמעון אומר, שנכוסים שאין ידועים לבעל, אז האישה יכולה למכור. אסום את הנכוסים האלה שניתנו במתונה, והוא לא יודע הבעל שזה ניתן במתונה לא רצינית. הוא חושב שהיא נתנה את הכל למתונה, אז הוא לא חושב על הנכוסים האלו. כן, הנכוסים שינויים לבעל, ועלי בן רב שמעון, וכאן בבואר של הלכה כמו רב שמעון, ולכן הוא לא זכר בנכוסים. אומרת המשנה, כמו שלמדנו, נכסי מילוג, אז הקרן שייך לאישה, ורק את הפיירויס יקנו לבעל תמורת זה שהוא מתחייב לבדות אותה מהשבי. אז אומרת המשנה, אם נפל הקרקע, אז הקרקע עצמה, הקרן שלה והפירות שייכים לבעל. מה קורה? נופלו לו כסופים. אז הכסופים עצמם הם קרן, אם הוא יאכל את הכסף, לא יישאר לה כלום. לכן היא לא קח בו אין קרקע בכסף, והוא אוכל פיירויס, והקרקע, קרן עצמה, נשארת לאישה. או עדי נפלו לה פיירויס התלושים מן הקרקע, אז זה שוב, והפירות האלה זה קרן, היא לא קח בו אין קרקע, אם קרו את הפירות, יקנו בה כסף קרקע, והוא אוכל פיירויס של הקרקע. מה קורה פיירויס המחוברים בקרקע? היא קיבלה ירושה, קרקע, בקרקע יש פירות שכבר צמחו, חלק או לגמרי אפילו, מדי מחוברים בקרקע. אז בזה יש מחלויקס. רמיר סובר שמה שלא גדל ברשות הבעל, אין לזה דין של פיירויס, יש לזה דין של קרן. אז המעשה מה קורה? שהפירות יצמחו עד הסוף, או שכבר צמחו עד הסוף, והוא הבעל ילך ויתלוש את הפירות ויוכל אותם. ובעצם כל מה שצמח שלא ברשותו זה קרן. אומר רמיר שומי נויס את הקרקע ברגע שהיא נתחתנת איתו, או ברגע שהקרקע נופלת אליו, שומינו יסוי כמו יופי בפירוס, כמה היא שווה כעת עם הפירות המחוברים, וכמה יופי בלוי פירוס, והפער ביניהם זה שייך לה. ומויס הרזו צריך לשלם לה, אחר כך הוא לוקח את כל הפירות, הוא צריך לשלם את הפער הזה, עם הכסף הזה היא לא קרקע בין קרקע, והוא אוכל פירוס. כך סבר אמיר, אחרי מויים רים, המחוברים לקרקע שלוי, אפילו שהם לא צמחו ברשותו, בכל זאת, כיוון שזה מחובר לקרקע ועכשיו בא ותולש את זה, אז הפרי הזה זה פרי, וזה לא קרן, הקרקע שלה והפירות שלו. רק הם נכנסו והתלושים, כמו שהזכרנו בראש, מן הקרקע, זה באמת שלו והיא לא קרבן קרקע והוא איך על פירוס. רב שמעון אומר, מוקוים שיופה כוי חוי בכניסוסו לרשות הבעל, אורה כוי חוי ביציאוסו, כשהיא מתגרשת ממנו. מוקוים שאורה כוי חוי של הבעל בכניסוסו של אשתו אליו, יופה כוי חוי ביציאוסו כשהוא מתגרשת. כיצד? פיירויס המחוברים לקרקע. אז בכניסוסו שלוי, הוא סבור כמו חכמים, לא כמו רב מאיר. אז יופי כויחו של הבעל. וביציאוסו, הוא רק כויחו שלו. כשהוא מגרש אותה, ויש פירות שעדיין לא הספיק לתלוש, אז הפירות האלה המחוברים, הם יוצאים ביחד עם הקרקע חזרה אל האישה. והתלושי מן הקרקע, בכניסוסו שלו. אז יופי כויחו, כמו שחכמים אמרו. וביציאוסו, כל מה שהוא תלש לפני שהוא גירש אותה, אז זה שלוי. ונראה בגימורה באיזה נקודה יש מחלויקס ברב שמעון לחכמים. אומרת הגימורה, יש נכנס ירושה של כסף, למשל. עכשיו יש ביקוע בין הבעל לאישה, איזה קרקע לקנות? אז זה פשיטה, ארו באתם, אחד מהם או הבעל או האישה, הוא דורש לקנות קרקע. קרקע שיזרעו בה ויצמחו בפירות. והשני דורש שיקנו בית. ארי, אז ודאי שזה שדורש שיקנו קרקע, הוא צודק ואליו שומעים. אומר רשי, ששכרה מרובה ואינה מרכבת, זה לא נרכב לעולם קרקע, מה שאין כבית, הוא מתיישן, הוא מתפרק. מה קורה שיש ביקוע ביניהם האם לקנות בעתה ודיקלה, דקל. בעתה כי דקל לעתיד הוא מתייבש. דיקלה ואילונה שער סוגי אילנות, דיקלה הוא מחזיק יותר זמן, יש לו יותר פירות. אילונה וגופנה, סתם אילנות של פירות אחרים וגפנים. אילונה, כי גפן יש בו יותר בלי, פחות פירות. עכשיו נושא חדש, כך לומד רשי. מה קורה שנפל לרשותה אבא זרדסה? נפל לרשותה יער מלא בעצים, עצים של זרד, אבל הפירות שלהם לא חשובים, ומה שעושים פשוט קורטים את כל העצים, משתמשים בהם לעצים. הוא פייר דקאברי, היא גם ירשה, או שירשה, חפירה, שבה יש דגים, בריכה דגים. עכשיו מה קורה עם העצים, ומה קורה עם הדגים? אמר לא פייר, העצים כולו של הבעל, כולם של הבעל, הקרקע של היער, זה הקרה, זה נשאר לאישה. הוא עדין הדגים, כל הדגים הם פירות, ומה שנשאר לאישה זה רק החפירה. ואמר לו שזה קרנה. העצים והדגים זה קרן, צריך למכור זאת ולקנות עם זה קרקע, ומזה הוא יאכל פירות. כלול דמילסה של השיטה השנייה. גזעו עם החליף פיירה.
כל דבר שפרי של קרקע אתה כותף אותו, צומח פרי אחר, אז זה פרי ששייך לבעל. אבל אין גזעי מחליף, כמו כאן שקורטים את העצים ביער, לא צומח עץ חדש עד שלא ינטעו אותו, וגם דגים, לא באים דגים חדשים לחפירה. אז בקרנה זה קרם, זה שייך לאישה, ולכן צריך לקנות בזה קרקע, וזה מזה הבעל יאכל פירות. אומר רב זירה, אומר רב ישעיה, אומר רב ינאי. ואמר לו, יש אומרים, אומר רב אבא, אומר רב ישעיה, אומר רב ינאי. הגוינב ולד בהימס מילוג. נפלה לרשותה של האישה בהמה, שנכסה מילוג, והבהמה הזו ילדה ולד, ולוולד הזה נגנב על ידי גנב. והגנב נתפס, הוא בא עכשיו לשלם קרן וכפל. תשלם תשלומי כפל לאישו ולא לבעל. אז הגמרא כעת מבינה שהוולד של הבהמס מילוג זה לא פרי אלא קרן. ולכן זה שייך כולו לאישה, גם הקרן וגם הכפל. ועם זה צריך לקנות קרקע שמזה הבעל יאכל פירות. למה באמת הוולד לא נחשב כפרי של הבהמה? אומר רש"י, כי חוששים שמא האם תמות וישאר בלא קרן. לכן הוולד הוא נחשב כמו קרן. תמיה הגמרא כמה כדעת מיהו סבר. לא יקר רבונו ולא יקר חנניה. דתניה, ולד בהמס מילוג שייך לבעל, כי זה פרי. ולד שפחס מילוג נכנס לה בירושה שפחה, והשפחה הוליד הוולד, זה לאישו. בואו נראה מה ההבדל. וחנניה בן אחי ישעיה אומר, עושו ולד שפחס מילוג כוולד בהמס מילוג. כמו שבבהמה הזה לבעל, כך גם בשפחה זה לבעל. הקופונים בבהמה לכול העלמה זה לבעל, אז למה תשלום יקריף לאישו? עונה הגמור אפילו תמיד עברה כל מתאים באמת גם כמו חנניה גם כמו חכמים. פיירה תקינו לרבונון, את עצם הוולד, שזה הפרי של הבהמה, את זה תקנו לחכמים. פיירה דפיירה, הכפל שזה פרי של פרי, לא יתקינו לרבונון. אז זאת אומרת ככה, כשהגנב בא ומשלם, אז ודאי שאת הקרן, למשל הבהמה שווה 100, הוא צריך לשלם 200. אז 100 הוא משלם לבעל, כי הוא צריך, זה הוולד שלו. אבל את המאה הנוספים זה פרי של פרי. והוא אומר, טויס זה פרי של פרי שהגיע מעלמה, לא מעצם הוולד שהיא הולידה. אז זה שייך לאישה, כי זה לא תקנו לו. והמפורש אומרים שרואים כאן יסוד גדול, שבעצם לכאורה הפרי של נכסי מילוג שייך לגמרי לבעל. אז מה שייך לומר פרי דה פרי? הכל שייך לו, גם הכפל שלו. רואים כאן שבעצם הוא לא זוכה בפרי עצמו זכות גמורה כאילו שזה נכסיו, אלא יש לו זכות להנות להשתמש בפרי. כל מה שהוא לא ישתמש זה עדיין כביכול של האישה. ולכן כשבאים לשלם כפל שזה פרי של הפרי שמגיע מחוץ, זה שייך לאישה. עכשיו, לעצם היה שלמדנו את המחלויקס, בישלם אל החנניה, היינו דולי חשני למיסה. לא חוששים שהבהמה תמות, ולכן הוולד שייך לבעל, ולא חוששים שהשפחה תמות, ולכן הוולד שהשפחה שייך לבעל. אלו רבון אמון אשך. מי חי של למיסה? ולכן הם אומרים שהוולד של השפחו לא שייך לבעל, אפילו וולד בהמס מילוג נעמה לא, כי הבהמה תמות ולא יישאר לקרן. והיא לא חי של למיסה, אפילו וולד שפחס מילוג נעמה. עונה הגמרא לאוי לום חי של למיסה. ולכן בוולד שפחו זה שייך לאישה. משיינה בהימו דהי קוירו. יש קרן, כי גם הבהמה תמות, האמא תמות, אז יישאר האור של הבהמה, ולכן אפשר להחשיב את הוולד כפירות ואת זה לתת לבעל. אומר רבונה ברכי יום השמואל, הלוכה כחנניה. אומר רוב אמר רב נחמן, אף על גדו משמואל, הלוכה כחנניה. מויד החנניה, שאם הייתה לה שפחה, והשפחה הוליד הוולדות, הוולדות שייכים לבעל, אבל שאם היא סגרשו, היא יכולה בעל כורחו, נויסי נסדומים, היא משלמת לו את שווי הוולדות של השפחה, ונוית לוסון, מפני שבר בסביבו, כי רוצה להישאר עם שבר בסביבו, עם השפחות, הוולדות שלהם, שהיא קיבלה מבי סביבו. אומר רוב ואומר רב נחמן, הכניסה לו עז, שמה הפירות, לחלובו, יש חלב מהעז, ורוכה לגזוסו, מהכבד, מהכבשה, יש גזות, הוא עדין שיש חלב, יש וולדות, נקטו את עיקר הפרי. ותרנגולת לביצוסו, ודקל הכניסה לו לפירויסוב. אוי חלבוי לך, הוא אוכל את כל החלב, הוא שותה את כל הגיזה, את כל הביצים, את כל הפירות, עד שתיכלה הקרן. למה? כי גם כשהתייבש לגמרי הדקן, יישארו לה עצים, אז נשאר הקרן. גם כשהבהמה תמות, יש לה טהור, בתרנגולת, נשאר הנוצה. אומר רב נחמן, איילה לגלימה, היא הכניסה לו בגד, טלית. אז אם היא הכניסה לו בדיכסי צוין ברז, וכותבים זה בקסוב, והוא מתחייב את הסכום שזה, אז ודאי שהוא משתמש בזה לגמרי, וכשהוא מתגרש ממנה, או שהוא שהיא מתעלמנת, המשלמים לה כמה שכתוב בקסובה. אבל אפילו שהכנס את זה בנכסי מילוג, אז הפרי זה השימוש בגלימה, והוא משתמש בזה פיירה, ממילא המחסה בבוזיל, הוא משתמש וזה מתבלה ומתבלה, עד יקלי, עד שנשאר רק קצת הסמרטוט, וזה נשאר, הקרן זה גם נקרא כפרי, כי משהו נשאר. כמען, כדעת מי אמר רב נחמן, שאפילו שנשאר רק משהו, זה גם נחשב שעדיין יש קרם ושאפשר לתת את כל הפרי לבעל.
כי היה איתנה כמו חכמים שחולקים על רב מאיר. לתניה, המלח והחול. היא הרשה, על שפת הים יש כאלה חריצים, ששם המי הים נכנסים והשמש מייבשת אותם, נשאר מלח. אז היא הרשה את כל, את כל העניין הזה. והחול, או שהיא הרשה מקום שחוצים משם חול. הרי זה פירוס, המלח והחול, זה פירות לכולם, אז הכל שייך לבעל. כי זה כל הזמן, יש שם עוד ועוד ועוד, זה לא כלל לעולם. אבל מה קורה? שהיא הרשה פיר של גופריס, חפירה שמוצאים משם גופרית. או מחפוירס של צריף, זה גם כזה מי שחופרים אותו מהקרקע אלום, אומר רשי שצובים בהם בגדים ממשי. ואז זה חופרים, מוצאים, מוצאים, עד שמגיעים לקרקעית, וזהו, זה נגמר. רמי רואים הכרם, כי זה הכל נגמר. והחויים רואים זה גם נחשב כפירות הגופרית והצריף. כי נשאר לה הקרקע למטה. אז לפי חכמים, מתאים שרב נחמן אומר, שאפשר להשתמש בגלימה, ולומר שמשתייר לה הסמרטוט שישאר בסוף. מה למד המשנה רב שמעון, אומר, מוקם שיופי כוי חוי. נשאלת השאלה, רב שמעון, היינו את הנקמי. הוא אומר את אותו דבר כמו שאת הנקמי אומר, שפירות שמחוברים לקרקע, הם שייכים לבעל אפילו שהם לא צמחו ברשותו. הוא אומר, רוב הם מחוברים משעס יציא יהי כבניו. חכמים התייחסו רק בכניסוסו. דהיינו שאם הפירות הם מחוברים לקרקע כשהקרקע נכנסה לרשותו, אז אומרים שאפילו שזה לא צמח ברשותו, זה נקרא פירות ששייך לו. מה קורה באופן שהיא מתגרשת ממנו ויש פירות מחוברים? אז בזה, חכמים סוברים שגם בזה יד הבעל על העליונו, ואומרים כיוון שהפירות צמחו ברשותו, אז זה שלו, והפירות שייכים לו, ורק הקרקע חוזרת אליה. מה שאין כרב שמעון אומר, אז שהוא רק הוא יוכל בציוסו, שאז ברגע שהוא מגרש אותה, הוא נותן לה את הקרקע ביחד מהפירות המחוברים. זה נקודת המחלוקת. אומר רש"י, ודאי שהחלק השני שרב שמעון אומר, שפירות תלושים, זה שייך לא בשעס היציא, ודאי שהם הלחלוק הזה. כי ודאי שכבר תלש את זה, אז ודאי שזכה בהם. אומרת המשנה, נופלו לו עבודים ושפוך חויס זקיינים, ויש חשש שמוד מעט ימותו, והבעל רוצה למכור אותם ולקנות משהו שוודאי להבטיח את הפירות. אז היא יכול לקפות עליה אם מוכרו והיא לא כך מהם קרקע ואיך על פירוס. הפשם גמליאל אומר, לא, יכולה למנוע זאת. לא היא תמכור כי יכולה לטעון מפני שהיא שבר בסביו. יש לה את הירושה, העבד המסוים, השפחה המסוימת, יכולה לטעון, רוצה להישאר איתם. עוד מחלוקת, נופלו לו זייסים וקפנים זקיינים, עלולים עוד מעט להתייבש. אם מוכרו ולא קרבה אין קרקע ואיך על פירוס, הוא יכול לתבוע שרוצה למכור זאת. אז כאן רב שמעון גמליאל לא נחלק, כי הוא סובר שרק בעבד ושפחה שייך שבר בסביו. אבל רבי יהודה חולה גם כאן, רבי יהודה אומר, לא יתאים כי יכולה למנוע את המכירה, מפני שאין שבר בסביו להישאר עם העצים של אביה. אומרת הגמרא, אומר רב כהנא אמר רב, מחלוקת של רבי יהודה וחכמים שנופלו בסוד שלו. דהיינו, היא ירשה זיתים וגפנים עם הקרקע. שהזיתים והגפנים התייבשו, תישאר לפחות הקרקע. אז בזה נחלקו רבי יהודה וחכמים. אבל בסוד שאינו שלו, זאת אומרת שהאב הוריש לה עצים שהיה לו בשדה של אדם אחר. וברגע שמתייבש, לא נשאר בשם כלום. דברי הכל תימקו, ולא יכולה לטעון שבר בסביו, גם רבי יהודה מודה. משום לקוקה על יקרנה, ברגע שהתייבש לא יישאר כלום. מה זקף לו רבי יוסף? הרי עבודים ושפוך חיס ברישה, נחיסוד השינה שלו דומה, כי לא נשאר כלום אחרי שהם מתים, או בכל זאת הפליגה. אלו להפך, איתמר או חיתמר. עומר אף כאן אמרה, מחלויקס של חכומים עם רבי יהודה, בסוד השינה שלו. אז בזה חכומים אומרים, מה איתו אין את שבר בסביר? עוד מעט העצים התייבשו ונשאר בלי כלום. לכן הם יכולים יכול לכפות עליה למכור זאת. אבל בסוד שלו, שגם אחרי שהתייבשו העצים תישאר הקרקע, דברי הכל גם חכמים מודים, לא יתימקו יכולה למנוע את המכירה מפני שבח ביסוביו. עד כאן דף האנטס.